השיעור שלנו היום בתן מלא כוכבים, לי ארבל, נעים מאוד, כיף שאתם איתי. מקווה שתבנו ותראו לי מה אתם בונים. אז היום בניתי את הפירמידה המרובעת, ואנחנו נמשיך לקובייה. ואת הקובייה אני אוהבת לעשות משתי פירמידות מרובעות, בדומה לאיך שיצא לנו לבנות את המרכבה. אז, בשביל לעשות את הפירמידה לקחתי וחיברתי 4 שיפודים. הם התכווצו לכזה, וכדי להפוך אותם לריבוע אני אצטרך לפתוח אותם. הכל מאוד אלסטי וגמיש במבנים שלנו פה. בשביל לייצר את הקובייה, פירמידה בתוך פירמידה, כמו המרכבה, יש 5 פאות לפירמידה המרובעת. אני מעבירה דרך כל הפאות את השיפודים, שיפוד דרך כל פאה. ואני יוצרת כמו שעון חול, פאת שיפוד וכל גומיית קודקוד פה. אפשר להחליט לתקוע את השיפודים מהבפנים או מהבחוץ. נכניס אותם פה, ננעץ אותם. והיום קיבלנו בתור התחלה את שעון החול שלנו. כדי להפוך אותו לקובייה אחד בתוך השני, אנחנו נצטרך להוריד קווים מהצדדים. אז נחבר אותם. מכניסה שיפוד מקודקוד אחד, מורידה אותו למעלה ולמטה, ומחברת אותו לקודקוד שמולו. דברים תופסים צורה לאט לאט, לפעמים בהתחלה יש לנו קצת בלגן, לפעמים קורה שבכלל נקרעת לנו גומיה, אז אנחנו נלביש אותה מחדש. נעשה איזה 6 סיבובים. נחבר שוב על ידי זה שננעץ בגומיה. עוד 2, שנו. בצלעות בשביל לחבר את הקובייה שלנו שתקבל את הצורה. קובייה כבר קיימת לנו, אפשר להתווכח אם זה קובייה או תיבה, אבל צריך למדוד. ואם אני רוצה להוסיף לה ציר מרכזי, אני אקח לי פה איזה חרוז יפה, ואכניס ציר מרכזי מהצד השני גם כן. מתפרק ויצא. פשוט בשלב הזה נחבר בחזרה. אתם רואים, היא עדיין לא יציבה וסימטרית. אם אני רוצה אותה ממש יציבה, אני אקח אותי ואני אתחיל ללפף את הקודקודים. כשאני מסתכלת פחות או יותר, השיפודים יוצאים באותו אורך כדי לשמור על הסימטריה. שלב הליפוף, מה שגורם למוצר שלנו להישאר יותר משבוע-שבועיים וגם להחזיק צורה. אני עושה לולאה, מושכת ומלפפת, מה שגם לנו בזמן הליפוף זה זמן טוב להקשיב לנשימה שלנו, לתת למוח לחשוב על כלום, לרוקן את הראש כדי שחדש יוכל להיכנס. יש לנו פינה אחת. עוד פעם יש לי טבעת
אני מכניסה בה 3 פעמים את החוט. נעשה איזה שקילות. טבעת. 1, 2. מלפפת, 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 ותמיד סוגרת בלמטה ולא בלמעלה, כדי שלא יברח החוט. וגם אולי תמיד בשביל לסגור דברים צריך להביא אותם עד ללמטה. אני אוהבת אותו במיוחד כי נותן לי הרגשה של בריאה ויצירה עם כל 4 היסודות. אני מאוד אשמח לדעת מה יוצא לכם לבנות, ואם יוצא לכם לבנות, ומה יוצא לכם להבין מזה. כי על הקובייה אנחנו יכולים ללמוד הזוויות של 90 מעלות. אנחנו יכולים לשאול כמה משולשים יש פה בקובייה הזאת. רוצה לנסות ולהגיד לי? כמה קודקודים יש לה על הקובייה הזאת? כמה פאות? מתמטיקה לא חייבת להיות חוויה לא סימפטית, זה יכול להיות פשוט סקרנות ולהסתכל ולספור. מתוך אהבה לגופים מורכבים. חוטים אחרים. ברגע שאני משנה את החוט שאני שמה בקצה ואת כמות החוט שאני שמה בקצה, אני בעצם משפיעה על איכות הסיבוב של הגיאומטריה, המוצר. אולי יום אחד סוג של ספינר אם תאהבו לשחק בזה. כי המסה בקצוות מטה את האיזון של האמצע. אם אני רואה בשלב הזה איזשהו שיפוט שנמצא בחוץ מדי לטעמי או משהו כזה, אני מסדרת אותו עכשיו. וגם אם לא סידרתי אותו פיקס עכשיו, גם אחר כך אני אוכל לתקן, כי תמיד אפשר לשנות ולתקן. חשוב שידעו כל תושבי כדור הארץ, תמיד אפשר לשנות ולתקן, וגם הגיע הזמן. בסדנה נבנה את זה גם בזוגות, ולא רק ביחידים, מה שייתן עוד איזושהי חוויה. כל פעם אחד אחר מקבל את השקט שלו, אחד אחר מקבל רגע התבוננות או שיחה, או מה שזה לא יהיה שיבוא שם. בתוך הפנייה, השקט והקרבה. הייבוא, אולי אפילו ההשראה. שמונה הוא מספר מעניין. התצורה של החומרים בכדור הארץ תמיד מגיעה בהשתלבות של 8. יש קשר ישיר בין פיזיקה למתמטיקה לכימיה, שאיכשהו אפשר להגיע אליו גם דרך יצירה, עשייה ובנייה של צורות גיאומטריות, של מוביילים, של משחק. משחק של בנייה של דברים מורכבים מאפשר להגיע לחשיבה מורכבת מתוך סוג של עונג, סוג
סוג של שמחה, סוג של בריאה ויצירה. נעים לי ארבל, אם תבנו, תעלו לערוץ שלי, אני מתה לדעת מה תבנו.